שלום לכם. בפעם הקודמת ראינו את ההגדרה הפורמלית לפונקציה, אז עכשיו אפשר לתת כמה דוגמאות. נתחיל עם פונקציה מקבוצה A כלשהי, אותה A שלכל איבר מחזירה את עצמו. הפונקציה הזו נקראת פונקציית הזהות על A. אני מסמן אותה לרוב בתור ID של A. פורמלית, אם חושבים על F בתור יחס, פשוט אוסף הזוגות מהצורה A פסיק A. מה שקראתי לו בעבר יחס הזהות או יחס השוויון. אבל מעכשיו לרוב לא אכתוב פונקציות במפורש בתור יחסים, כי אין צורך. והנה עוד דוגמה שראינו בפעם הקודמת. הפונקציה מ-R אל R שמעלה את הקלט שלה בריבוע. עכשיו, כשמעלים מספר ממשי בריבוע, מובטח לנו שהתוצאה אף פעם לא תהיה מספר שלילי. אז בעצם היה אפשר להקטין את הטווח של הפונקציה הזו בלי שזה ייצור בעיות. אני יכול להגדיר פונקציה G שזהה ל-F פרט לכך שהטווח שלה הוא הקטע החצי פתוח שכולל את כל המספרים הממשיים שגדולים או שווים ל-0. למרות שבכל היבט אחר אין אותו הדבר, אנחנו מחשיבים את f ו-g הללו בתור פונקציות שונות כי הטווח שלהן שונה. אפילו ש-f בכלל לא משתמשת ביתר הטווח. זה לא נראה חשוב כרגע, אבל בהמשך, כשנדבר על היפוך פונקציות, זה כן יהיה חשוב. הדוגמה הבאה שלי היא פונקציה מהממשיים האי-שליליים לממשיים האי-שליליים, שמחזירה לכל מספר את השורש הריבועי שלו. זו פונקציה מעניינת, כי היא מתחמקת בקושי מהרס שתי התכונות שמגדירות פונקציה, קיום ויחידות. מתי קיום היה נהרס? אם למשל נגדיל את התחום של הפונקציה לכל הממשיים. במקרה הזה נצטרך להחזיר את השורש של -1 למשל, אבל אין ל-1 שורש ריבועי שהוא מספר ממשי. ומתי היחידות הייתה נהרסת? ובכן, מה השורש הריבועי של 4 למשל? אינטואיטיבית. זה מספר שכאשר כופלים אותו בעצמו מקבלים 4. המספר 2 כמובן מקיים את התכונה הזו, אבל כך גם המספר -2, אז לכאורה יש לנו פה יותר מפלט אפשרי אחד. כדי להימנע מהבעיה הזו, ההגדרה של שורש ריבועי תמיד לוקחת את השורש האי-שלילי. זה מקרה פרטי של משהו שבתורת הפונקציות המרוכבות נקרא בחירת ענף של פונקציה, אבל לא נדבר עליו יותר כאן. הדוגמאות שלנו עד כה היו על מספרים, אז בואו נעבור לדוגמה כללית יותר. פונקציה מקבוצה A אל קבוצת החזקה של A, שמעבירה כל איבר לסינגלטון שמכיל רק אותו. כאן יש לנו פונקציה שהתחום והטווח שלה שונים מהותית זה מזה. בתחום יש איברים, ובטווח יש קבוצות. אין עם זה שום בעיה, כמובן. עכשיו, אני רוצה להגדיר איחוד בתור פונקציה. קונספטואלית זה קל, אבל צריך להיזהר עם התחום והטווח שלנו. אני מניח שיש קבוצה A שמשמשת בתור היקום שלנו, והקבוצות שאני רוצה לאחד הן תת קבוצות שלה. ואז אני יכול לכתוב את התחום בתור מכפלה קרטזית של קבוצת החזקה של A עם קבוצת החזקה של A. כלומר שהקלט של F יהיה זוג של תת קבוצות של A. הפלט גם הוא יהיה תת קבוצה של A, ולכן הטווח הוא קבוצת החזקה של A. נכון שזה מציק שיש בתוך הסוגריים של הפונקציה גם סוגריים של זוג סדור? יפה, אז מעכשיו פשוט נשמיט את הסוגריים הפנימיים, כך שנראה כאילו הפונקציה מקבלת שני קלטים במקום אחד. בפועל היא עדיין מקבלת רק קלט אחד, שהוא זוג סדור. באופן דומה, אני יכול להגדיר פונקציה שמקבלת 3 קלטים, או מחזירה זוג של פלטים, ובאופן דומה אפשר לעשות את זה גם למספרים שונים מ3 ו2 כמובן. והנה עוד דוגמה לפונקציה, שגם עונה על חוב ישן שלי, של להסביר למה מסמנים לפעמים את קבוצת החזקה של A בתור 2 בחזקת A. נניח ש-A היא קבוצה ו-B תת קבוצה שלה. הפונקציה המציינת של B בתוך A היא פונקציה מ-A אל הקבוצה 0,1. לכל קלט A קטן, הפונקציה מחזירה 1 אם A קטן שייך לתת הקבוצה B, ו-0 אם הוא לא שייך אליה. מה שנחמד פה הוא שלא רק שיש לכל תת קבוצה של A פונקציה מציינת, אלא שכל פונקציה מ-A לקבוצה 0,1 מתארת תת קבוצה של A. ולכן אפשר לחשוב על קבוצת כל הפונקציות מ-A לקבוצה 0,1
בתור סוג של ייצוג לקבוצת החזקה של A. עכשיו, ראינו שאחת הדרכים להגדיר את המספר 2 היא בתור הקבוצה 0,1, מה שהופך את הסימון 2 בחזקת A לסימון פורמלי לגמרי. זה אוסף הפונקציות מ-A לקבוצה 0,1, שכפי שראינו, קשור בקשר הדוק לקבוצת החזקה של A. לכן, משתמשים בחופשיות בסימן הזה גם כדי לתאר את קבוצת החזקה של A עצמה. לסיום, בואו נראה כמה הגדרות לפונקציות שלא עובדות. כי זה מה שמסוכן בלהגדיר פונקציה. זה שכתבנו כמה מילים שלכאורה מתארות פונקציה, זה לא אומר שההגדרה אכן תקינה מתמטית. כבר ראינו שתהיה לנו בעיה עם פונקציית השורש, אם נרצה שהיא תחזיר את כל השורשים הריבועיים של מספר. הנה פונקציה אחרת שמוגדרת באופן בעייתי. הפונקציה מהממשיים לממשיים, שלכל מספר מחזירה את 1 חלקי המספר הזה. מה הבעיה? הבעיה היא שעבור x שווה 0, אין מספר ממשי ששווה ל-1 חלקי 0. כך שהפונקציה לא מוגדרת בנקודה הזו. אמנם נתנו כלל שנראה כללי, אבל הוא נכשל במקרה מסוים, וזה מקלקל את כל ההגדרה של הפונקציה. אז כשמגדירים פונקציה בעזרת כלל, צריך לשאול את עצמנו, האם אין איברים בעייתיים שמקלקלים לנו? ועכשיו בואו נעבור לבעיה ערמומית עוד יותר. זוכרים את יחס השקילות E מעל הטבעיים, שבו שני טבעיים הם שקולים אם יש להם אותה שארית בחלוקה ב3? ובכן, בואו נגדיר פונקציה על קבוצת המנה של יחס השקילות הזה. איבר בקבוצת המנה ניתן לייצוג בתור מחלקת שקילות של איבר A מסוים, והפונקציה שלנו תחזיר את A. איך זה נכשל? כי תכונת היחידות לא מתקיימת. למשל, ראינו שמחלקת השקילות של 1 היא גם מחלקת השקילות של 4. אז מה F אמורה להחזיר על מחלקת השקילות הזו? את 1? את 4? את שניהם? ההגדרה של F היא מה שנקרא תלויה בנציג. וכדי שהפונקציה תהיה מוגדרת היטב, צריך לוודא שעבור נציגים שונים של אותה מחלקה לא מתקבלים פלטים שונים. אז זהו, זה להפעם. להתראות בפעם הבאה.